להמשיך? עכשיו זה מקליט שוב. כן. יש את העניין שההתמקדות היא משתמשת בגוף הפיזי, בתחושות שלו, ברגשות, בגוף האנרגטי, ואולי במילים, אבל היא לא מתמקדת על המחשבה המודעת. היא נכנסת מתחת לשליטה, אבל מי שמוביל את מה שתיארת זה הבן אדם. אני, כאילו נניח אנחנו הולכים יד ביד. יופי, תתארי לי. אנחנו הולכים יד ביד בתוך הגוף שלו, באיזשהו מקום שחסום נניח, שזה לא רק בגוף. זה ברגש, בחיים, בתפקוד, זה לא משנה. אנחנו הולכים, והוא מוביל, אבל אני רואה דברים שהוא לא רואה. כי הוא, כשהוא מוביל, הוא גם מוביל בתוך עצמו, אז הוא לפעמים לא יכול לראות דברים, כי הוא פוחד, כי הוא כועס, כי הוא מזוהה. אז אני יכולה להראות ואז להגיד, אולי אתה רוצה ללכת לשם, אולי יש שם משהו. עכשיו הוא יכול לבדוק עם עצמו, ואז הוא יכול פתאום לגלות שבגלל שאני איתו ואני ראיתי את זה, אז אולי אפשר לגעת בזה. ואז הוא מוביל אותי לשם, והוא אומר לי מה קורה שם. ואני נותנת לו את היכולת הזאת לראות את המקום, ואת האומץ הזה ללכת לשם אם הוא רוצה, וגם את האומץ לא ללכת לשם אם הוא רוצה. כי זה גם בסדר, כי יש הגנות שהן מאוד חשובות, וזה רק בקצב שלו. אני מחזיקה את היד ככה, כאילו שאני מובילה מישהו, אז קטע. מקסים, מקסים, מקסים. אהבתי כל מילה.